כאן אבינועם לוי משדר למרכז המידע של שדרות, אני נמצא במקלט נטוש ולא משופץ בשדרות, איתי נמצא הקב"ט של שדרות, מר יהודה בן ממן. שלום יהודה. שלום וברכה, צהריים טובים. תגיד לנו יהודה, איפה אנחנו נמצאים בדיוק בשדרות? אנחנו נמצאים בשכונת נווה אשכול, ברחוב שלום שבזי. אנחנו נמצאים כרגע באחד המקלטים הקשים יותר שבעיר. הקשים הכוונה פשוט זה אחד מתוך השישה שיש חלחול של מי גשמים לתוך המקלט. המים פה בשיא שלו מגיע ל-40 סנטימטר גובה. ברור לך וברור לכל מי שרואה אותי עכשיו שבמצב כזה אף אחד לא יכול להשתמש במקלט, אף אחד לא יכול להיכנס אליו. וואי, הכל רטוב. אתה צריך פנס, אתה לא רואה פה כלום, אין סיכוי שתראה פה משהו. מה אתה אומר? אתה צריך פנס כדי להיכנס פה, כדי לראות את לאן מגיע מים. מי לדעתך צריך לדאוג לשיפוץ הזה? העירייה עצמה, הממשלה? זה חייב להיות באחריות בפיקוד העורף מסיבה פשוטה. המדינה, פיקוד העורף, קו נטוי מדינה, אי אפשר להעביר מקלט בצורה כזאת ולהגיד עיריית שדרות אחראית עליו. כדי שאנחנו נוכל לתחזק אותו ביום יום, צריך להיות מצב נורמלי. מצב נורמלי זה אומר חשמל, מה שנקרא תאורה, תקרה אקוסטית, דו תכליתי מה שנקרא. ואם זה דו תכליתי, אנחנו מסוגלים לתחזק אותו, אבל אם הוא נראה כמו במצב כזה, עיריית שדרות לא צריך להשקיע היום 160,000 שקל במקום מדינת ישראל. אם כן, אנחנו שוב נמצאים בשדרות, בעוד אחד מהמקלטים. אם כן, אנחנו ניכנס למקלט שהוא בתנאים סבירים. כפי שאתם יכולים לראות, אין פה עשבים או קוצים כמו במקרה של רחוב שבזי, המקלט הנוראי ברחוב שבזי, אבל ניכנס ונראה מה יש בפנים. יהודה, המצב במקלט הזה הרבה יותר טוב מהמקלט הקודם. בוודאי, המקלט הזה אתה רואה שהוא מתוחזק, זה מה שנקרא מקלט דו-תכליתי. דו-תכליתי בזמן שגרה, אז הוא משמש כמועדון, אתה רואה פה 6 בש, דמקה, חדר עם מחשבים. אתה רואה את ההבדל שזה מקלט שהוא נמצא בהחזקה, ואז הנזקים הם מזעריים, לעומת המקלט שהיה נטוש, ואף אחד לא נמצא בו. למרות שגם המקלט הזה, עדיין צריך איזשהו שיפוץ יחסית קטן. זה כמו ארגז חשמל חדש, אנחנו רואים אותו מאחורינו פה, ומסגנים קצת יותר נורמליים, ועוד איזושהי ונטה 2. אבל מצב יחסית של המקלט הזה הוא טוב, אפשר לשהות פה, יש פה גם מטבח וגם שירותים, אפשר לשהות פה את היום היומיים מה שנדרש על ידי הצבא. אם כן, אנחנו נמצאים שוב ברחוב משה רבינו. אנחנו ניכנס למקלט שהוא באמת בגדר מקלט טוב וממוגן עם תנאים ממש טובים. כי אנחנו נמצאים בתוך המקלט שהוא גם משמש לבית כנסת. איתנו נמצא שוב יהודה. אם כן, ספר לנו מה אנחנו רואים פה במקלט הזה. מה שקורה זה המקלט שמשמש כדו תכליתי גם כן, ואתה רואה את ההבדל בין המקלטים בשדרות. מקלט של התושבים שהם מתפללים בו, ההשקעה פה היא השקעה של התושבים. עיריית שדרות נתנה להם סך הכל את האכסניה.
איך לפי דעתך צריכים לראות המקלטים בשדרות? האם זה המודל לחיקוי שלהם? בוודאי. לכן הבאתי אותך לפה שתראה את ההבדל בין המקלטים שהיינו בהם עד לרגע זה והמקלט הזה. עיריית שדרות רוצה שה-58 מקלטים שיש לנו ציבוריים בשדרות ייראו בצורה הזאת, ולא בשום רמה אחרי פחות טובה מזאת. אם כן, עשינו סיבוב רציני מאוד במקלטים בשדרות, התרשמנו לטובה וגם לרעה. יש הרבה מה לשפץ ויש הרבה מה לבנות. העיקר שהממשלה ופיקוד העורף יממנו את מה שהם צריכים לממן ויעזרו לתושבים. עד כאן אבינועם לוי, מרכז המידע של שדרות, בשדרות.